תראה בוליקי, אני בבית חולים, הנה, נותנים לי מנת דם. הרי זה מחובר אליי. זה החדר שלי. שמה, במיטה היא יושן עליהן. Не, сын сейчас это что-то принесет. תראה פה, בויה. הנה אלן בא. הנה הוא בדיוק חזר מהקיוסק עם קפה. והוא גר, לטבית. זה לא סתם הוא גר. כן. זה מכשיר שלא מחובר אליי. הוא מודד לחץ דם באוויר. וקענון בחוץ. הנה, עוד פעם עליהן. בוא נראה את העוגות. זה סיגריה של בויית שם, אתה רואה? לא מדליקים אותה. זה סיגריה עד. משנים אותה. 200 שנה. הבנת בוליקי? זהו, עוד כמה ימים בויה ואלן חוזרים הביתה. זהו, אנחנו עוזבים את מלון אוטרחט. יאללה, אני אעשה אחר כך סרטים. ביי.